אלן, כאן אורי פינק. רוצה לדבר איתכם כמה מילים על הסרט החדש, בלק אדם. מדובר בדמות שהתחילה את דרכה בקומיקס בתור בכלל רשע על, שנלחם נגד קפטן מרוויל או שזם, ומאוחר יותר, ככה נהייתה קצת יותר חיובית, אבל לא הגיעה ממש להיות מין צופה מעופף כמו סופרמן, אלא מין אנטי גיבור, דמות שהיא ככה לא תמיד עושה את הדבר הכי נקי ומסודר כדי להשיג את המטרות שלה. הוא גם לא כזה נחמד, לא כזה סימפטי. אבל דמות מאוד מאוד מעניינת, סרט משהו באמת מדהים, זכות כמובן הכוכב הראשי של הסרט שזה The Rock, דוויין ג'ונסון, פעם ראשונה שהוא משחק את התפקיד שהוא נולד בשבילו זה גיבור על, כן, הוא פשוט נראה ככה כמו גיבור על בלי שום דבר, אבל גם DC פה שמו כמה דמויות משנה שמאוד מאוד מעניין לראות איך הם יהיו על המסך הגדול, שזה הוקמן, איש הנשר, אטום סמאשר, ובמיוחד דוקטור פייט, שמשחק אותו פירס ברוזנן, כן? ג'יימס בונד. זה לפי הבקרוב, זה נראה משהו ממש אקשן, ממש כמו לקרוא קומיקס על המסך הענק. חכה לראות אתכם שם, תוך יהיה מגניב. יאללה ביי.